אנחנו, אני מקווה היום לגמור את הדיון במבנה האבסטרקטי המתמטי של המכניקה האנליטית. אם אתם זוכרים, כאילו התחלנו מהלגרנג'יאן, הוא היה מין כזה לגרנג'יאן והפעולה, הגדרנו אותו, היה מוזר מאיפה הוא הגיע, אבל הוא היה מאוד מוגדר. כלומר, היה צריך פשוט לכתוב את האנרגיה הקינטית פחות הפוטנציאלית. ואיכשהו מהדבר הזה נולדו משוואות קינטיות, שהיו נכונות לא משנה באיזה קורדינטות בחרנו, קורדינטות כלליות. אחר כך גילינו כלומר, שאם יש אותו לגרנג'יאן, שהוא פונקציה של הקורדינטות, והקורדינטות הנגזרות שלהם בזמן, ומזה יצאו לנו משוואות. יצאו משוואות דינמיות. אחר כך ראינו שאם נעשה טרנספורם לז'נדר ללגרנג'יאן ביחס לקיודות, ונעבור למילטוניאן, שהוא תלוי שהוא ביחס ל-Q, P. כעיקרון יכול להיות גם פונקציה של הזמן, כאשר P הוא DL ל-DQ דוט. אז מקבלים תיאור שהוא שקול מבחינה מתמטית בדיוק לתיאור הראשון, ו-Q ו-P פה נהיים הרבה יותר סימטריים. כי המשוואות הדינמיות נהיות, במקום משוואה אחת מסדר שני, יש לנו שתי משוואות מסדר ראשון. אוקיי, אז זה היה פורמליזם אחד, פורמליזם שני, אבל יודעים, הכל בעצם התחיל מזה שבחרנו איזה שהם קורדינטות כלליות לבעיה, משהו שהיה לנו נוח להתייחס אליו, ומשם הכל נגזר. אבל מה שאנחנו רואים מהשיעור שעבר, זה שהבחירה הזאת היא מאוד לא יחידה. יש המון המון בחירות אפשריות כאלו, חלקן ממש לא אינטואיטיביות. כלומר, לא כאלו ש... מה שאנחנו עושים מאז השיעור שעבר, ואנחנו נעמיק את זה יותר, נגלה שאפשר, קודם כל, לפני זה ראינו שאפשר, הכרנו את החיה הנחמדה הזאת שקראו לה סוגרי פואסון, סוגרי פואסון זה שוב משהו מתמטי, זאת הגדרה. סליחה, לא סימנו ככה, אלא ככה. אם יש לי איזושהי פונקציה של Q ו-P, ועוד איזושהי פונקציה אחרת של Q ו-P, אז אפשר לסוגרי פואסון מוגדרים כ... אם תחשבו על זה, זה בסך הכל הדטרמיננטה של dfdq, dfdp, dgdq, dgdp. כלומר, ופגשנו את החיה הזאת, שזאת הגדרה מתמטית לאיזשהו יחס בין כל שתי פונקציות. באופן עקרוני, טוב. אבל מה שראינו בשיעור שעבר היה למשל שזה שימושי, כי אפשר לכתוב במקרה הזה את המשוואות הדינמיות באופן אפילו יותר פשוט, ולומר ש-Q דוט שווה לסוגרי פואסון של ההמילטוניאן עם Q, וש-P דוט, טוב, נהיה פלוס
לא, אין פלוס, שום דבר. כי אני יכול לכתוב את זה, פלוס dq dt, אבל זה כמעט אף פעם לא קיים, כלומר. במקרה שיש תלות מפורשת של הקורדינטה בזמן, אז אולי, הקורדינטה המוכללת בזמן, אז יופיע גם האיבר הזה. אבל עדיף אפילו לא לזכור אותו, ולהיתקע באיזה נקודה אם יהיה צורך ולהיזכר, כן, יש גם, מאשר לרשום אותו כל הזמן. אבל, והעניין הוא שפי דוט, באותו אופן, סוגרי פואסון של ההמילטוניאן עם פי. אז סוגרי פואסון, ולמעשה אפשר אפילו להכליל את זה. אני חושב שזה תרגיל מצוין הביתה. אם יש לכם איזושהי פונקציה כללית של P ו-Q, איזשהו גודל פיזיקלי, אתם רוצים לדעת איך הגודל הזה משתנה בזמן. כלומר, באופן כללי, איזושהי פונקציה, F. אז איך, למה שווה F דוט? F דוט במקרה הזה זה הנגזרת השלמה של F. כלומר, זה df ל-dq, q דוט, פלוס df ל-dp, p דוט. ואני מספר לכם שזה שווה לסוגרי פואסון של ההמילטוניאן עם F. פלוס, כמובן. פה יש, df ל-dt. נמאס לי לסחוב אותו. זאת אומרת ואתם יכולים, כאילו, דרך מאוד פשוטה להוכיח את זה, זה או להשתמש בפיתוח לטור, או לפתח את F לטור ב-P ו-Q, ולהשתמש בדברים שאתם יודעים מפה, זה באמת קל להוכיח. ואם זה לא נמצא בתרגילי הבית שלכם, אז זה צריך להיות בתרגילי הבית שלכם. אז כלומר, היתרון של סוגרי פואסון, לעובדה שסוגרי פואסון של כל גודל שהוא עם המילטוניאן, מספרים את השינוי של הגודל הזה בזמן. כלומר, איך משתנה הדבר הזה, הפונקציה הכללית של P ו-Q, אני יכול לשאול איך זה משתנה בזמן. אולי זה נשמר, אולי זה לא נשמר. למשל, אני יכול לכתוב פה, נגיד, את התנה הזוויתי. אני יכול לבטא את התנה הזוויתי בעזרת P ו-Q. אני יכול לשאול את עצמי האם הוא, איך הוא משתנה כפונקציה של הזמן. אולי הוא נשמע, אולי לא. בכל מקרה, גם מסתבר שכל גודל שסוגרי פואסון שלו עם ההמילטוניאן הם אפס, הוא גודל שנשמע. כלומר, אם מתקיים סוגרי פואסון של ההמילטוניאן עם איזשהו F של P ו-Q שווה 0, אזי F גודל נשמע. דרך אגב, מאוד רלוונטי לקוונטים. אם בקוונטים יש איזשהו אופרטור שחילופי עם ההמילטוניאן, אז הוא נשמע. כלומר, העובדה שפה אני מדבר על סוגי פואסון, ובקוונטים מדברים על יחסי חילוף, זה, סליחה, בדיוק אותו דבר. עכשיו, כן. זה ישנה את הדברים עד כדי מינוס, וכשאני חולה, עוד יותר גרוע במינוסים.
אבל שווה אפשר לוודא בוא ננסה אמרנו ניקח את סוגרי פואסון של H עם P זה שווה זה 0 זה 1 וזה מינוס פי דוט נכון צודק זה מינוס פי דוט אז אני מבקש את סליחתכם תודה לבודקים ולשמים לב אז אנחנו נתקן פה וגם שם טוב עכשיו יש עוד משהו שראינו לגבי סוגרי פואסון זה שסוגרי פואסון באופן פשוט של Q עם P אחד. טענה היא שזו תכונה יסודית של קואורדינטות קנוניות של זוגות צמודים של קואורדינטות קנוניות ועכשיו ואז, אוקיי, אז כל זה היה מבנה מאוד יפה ומה שהתחלנו לעשות בשיעור שעבר היה לבוא ולראות שהוא לא יחיד. שהמבנה הזה הוא מבנה כללי, ושה-Q וה-P, ה-P האלה הם, יש אינסוף מהם, אפשר להמציא כמה שאתם רוצים. אז אנחנו התחלנו לדבר, לא, אין סיכוי, זה מאחורי טוב. התחלנו לדבר על טרנספורמציות קנוניות. שזה, באופן כללי, אני מחפש פונקציות חדשות. שגם עבורם אפשר לכתוב לגרנג'יאן, וגם עבורם אפשר לכתוב המילטוניאן. והפונקציות האלו יכולות, יקיימו את, יוכלו להיות תנה ו... תנה ומיקום שוב זה כבר זה לגמרי מוכלל באופן כללי לגמרי בדיוק כמו התנה והמיקום הקודמים הראיתי לכם אז בשיעור שעבר התחלתי להראות דרך לייצר טרנספורמציות קנוניות כלומר איך אפשר למצוא בהינתן P ו-Q קיימים איך למצוא P ו-Q חדשים
ואז אמרתי, יש דבר כזה שנקרא פונקציה יוצרת. עכשיו, למעשה יש ארבעה סוגים של פונקציות שיוצרות טרנספורמציות קנוניות. אני חושב שראיתם בתרגול. אבל, מה זה? כן, העניין הזה של כשאומרים לתלמידים שהם ראו משהו בתרגול, התגובה המיידית היא לא, מה פתאום? אולי, לא, לא הבנו, לא יודעים, לא, לא, מה פתאום? אנחנו, לא, זה לא אני, לא עשיתי, זה לא היה בכוונה, מה פתאום? שום דבר. אבל בסדר. אז זאת אומרת, כעיקרון, כל פונקציה כללית. עכשיו, שימו לב, זה ובשיעור שעבר אני עשיתי טעות, כרגיל טעות של מינוס. הנה המינוס. טוב. זאת הטענה היא, אתם יכולים לקחת איזה פונקציה של שני המשתנים האלו שאתם רוצים, בתנאי שיש לה נגזרת מעורבת שנייה, לא אפס. כלומר, התנאי היחיד הוא זה. כל פונקציה שתבחרו מייצרת טרנספורמציה כזאת. שימו לב שזאת לא טרנספורמציה מפורשת. מה זאת אומרת? הרי אנחנו רוצים לעבור מ-P ו-Q הקטנים ל-P ו-Q הגדולים. אבל זה לא מה שאנחנו מקבלים. אנחנו מקבלים איזשהו קשר, אנחנו מקבלים, צריכים לקבל שני קשרים כדי, אבל אנחנו לא מקבלים את הקשרים האלה באופן מפורש, אנחנו יכולים להשתמש בפונקציה יוצרת כדי לפרש אותם. והוכחנו בשיעור שעבר, ואני לא רוצה לחזור על זה, שהקשר הזה באמת מתקיים. כלומר, שאם כל פונקציה כזאת, ויש לנו ועשינו דוגמאות, אפשר לקחת דוגמה פשוטה, נגיד F1 ששווה ל-Q קטן כפול Q גדול, אז זה אומר ש-P קטן ששווה ל-DF1, ל-DQ קטן שווה ל-Q גדול, ו... פי גדול מינוס זאת אומרת שעם הטרנספורמציה הזאת הפונקציה הזאת יוצרת החלפת תפקידים וצריך את הסימן מינוס הזה כדי שהמשוואות יסתדרו כאילו, אם אתם זוכרים, במשוואות המילטון. המינוס הזה היה חשוב, כי במשוואות המילטון, מה לעשות? ב-P dot יש מינוס dH ל-dQ, אז את המינוס הזה צריך איכשהו להביא לשם. זאת אומרת, אז זאת טרנספורמציית היפוך. עכשיו, תראו, אז עכשיו אני רוצה להגיד משהו על ההמילטוניאן החדש.
בסוגריים, במאמר מוסגר, אני אגלה לכם, המילטוניאן החדש הוא בדיוק כמו המילטוניאן הישן, המילטוניאן לא משתנה תחת טרנספורמציה קנונית. אבל בואו נוכיח את זה. אז עכשיו, שוב, העניין הוא שאני מזכיר, מכניקה אנליטית, הדבר היחיד שאנחנו יודעים להתייחס אליו בתור התחלה, זה לגרנג'יאן. כלומר, ומשם המילטוניאן הוא לא, תכתוב את האנרגיה הכוללת, זה בדרך כלל נכון, אבל אם אתם רוצים לא לעשות טעויות, הדרך הנכונה להגיע למילטוניאן זה לעשות טרנספורם לז'אנדר לגרנג'יאן. אז עכשיו המילטוניאן, אם יש לי כאמור לגרנג'יאן חדש, שהוא פונקציה של Q ו-P, שהוא איכשהו קשור ללגרנג'יאן הישן, שזה מה שעשינו בשיעור שעבר. שאמרנו שהוא הלגרנג'יאן הישן, שהיה פונקציה של Q ו-P, מינוס D ל-DT, F1, של Q ו-Q, כאילו זה מה שהראינו בשיעור שעבר, שהלגרנג'יאן החדש בקורדינטות החדשות, זה הקשר שלו לגרנג'יאן הישן ולפונקציה היוצרת של זה. ועכשיו הייתי אומר, טוב, אם אני יודע את הלגרנג'יאן החדש, אז יש המילטוניאן חדש. המילטוניאן החדש הוא, כרגיל, P, Q דוט, כמו שעושים, טרנספורם לז'אנדר, מינוס אל טאג. אבל, אוקיי, אז עכשיו בואו פשוט נתחיל להציב דברים. מה זה? זה יצא בסוף, אבל צריך להוכיח את זה. כלומר, תראה, אני, כן, כלומר, כתב, יש לי עכשיו, בוא נגיד ככה, מה ש, אם אלו קורדינטות קנוניות, מה שצריך לעבוד, זה שהמילטוניאן ששייך להם, הוא טרנספורם לז'אנדר של הלגרנג'יאן שלהם. הלגרנג'יאן בקורדינטות החדשות איננו זהה, כי יש לו את האיבר הזה. נגזרת השלמה של F1, זה משהו שאיננו אפס. הלגרנג'יאן החדש איננו שווה ללגרנג'יאן הישן. מה? הוכחתי את זה בשיעור שעבר. פשוט טענתי את זה והוכחתי שזה הלגרנג'יאן של הקורדינטות החדשות. ושהוא מקיים את אותן משוואות דינמיות. אבל עכשיו צריך לבוא ולומר, אוקיי, כדי לוודא שאנחנו לא מקבלים סתירה, שהדבר הזה עובד, אז אם אני נשאר בקורדינטות החדשות ומבצע שם טרנספורם לז'אנדר, אני אמור לקבל משהו שמייצר את אותן משוואות דינמיות. וכאן, אוקיי, עכשיו אני פשוט הולך להציב. אז במקום P, אני שם DF1, ל-DQ כפול Q דוט. ובמקום L טאג, אני כותב מינוס L. מה זה? ודאי. מה זה? ודאי, כן, כן. חסר, מתנצל. אז, ועכשיו אני פשוט מציב את מה שיש לנו פה. עכשיו, אני אפרש את זה.
הנגזרת הזאת היא df1 ב-dq, q dot פלוס df1 ב-dq, q dot. מיד אפשר יהיה. אז עכשיו יש לי בעת מינוס, רגע, בטח שיש בעת מינוס, P הוא מינוס df1 ל-dq. כל מה שאני עושה זה שאני מציב עכשיו, ולכן החלק הזה נפל. אנחנו מוכיחים שהמילטוניאן החדש נשאר כמו המילטוניאן הישן. אז את זה אני מוכיח עכשיו. מתישהו, we seamlessly transform from reviewing the last lesson to a new one. זה מעשה, אבל לא. אבל, מאיפה הגיעה הגדרה הזאת שדעת המשנה חדש? אמרת שאין את זה בשור שלו. אוקיי. אז פיינו, כן. אז, וכאן, הדבר הזה, df1 ל-dq זה פשוט p, והגענו לכך שהמילטוניאן החדש שכתוב במונחי קורדינטות p ו-q שווה ל-p הישן, q dot הישן, פחות l הישן, כלומר שווה להמילטוניאן המקורי. המילטוניאן אינו משתנה תחת טרנספורמציה קנונית. מה זה? כלומר, מה שכתוב פה, אם יש לי לגרנג'יאן חדש במונחי Q גדול ו-P גדול, אני מבצע ביחס אליו טרנספורם לשנטר כדי לקבל את המילטוניאן שלו. זה המילטוניאן שאינו חייב להיות זהה למילטוניאן הקודם. אני מבצע טרנספורם לשנטר לפונקציה אחרת. אבל עכשיו אני משתמש בתכונות של הפונקציה היוצרת, כלומר, אני אומר P זה מינוס df1 ל-dq כפול q דוט, ועל הגרנג'יאן החדש, הנה הוא, נשים אותו בחזרה פה. וכשכותבים את הנגזרת השלמה, כלומר פה כתוב df1 ל-dt, אז df1 ל-dt זה הנגזרת לפי q, q דוט, ועוד הנגזרת לפי p, לפי q גדול, q גדול דוט. אז פה זה, עם האיבר הזה נפל, והגענו למשהו שהוא בדיוק המילטוניאן המקורי. עכשיו, כלומר, עכשיו, המילטוניאן אינו משתנה תחת טרנספורמציה קנונית, קוויאט קטן, אם הפונקציה היוצרת תלויה מפורשות בזמן, כלומר שהנגזרת החלקית לפי הזמן היא לא אפס, יש תלות מפורשת, T מופיע באופן מפורש בתוך F1, אז המילטוניאן H tag שווה ל-H המקורי פלוס אתם יכולים להבין מאיפה זה יגיע, אבל
כלומר, אוקיי. עכשיו, בוא נראה אם אני יכול. שהיא מייצרת זוג חדש של קורניה. יש, לזוג P ו-Q אנחנו קוראים זוג קנוני. כלומר, קורנינת ה-Q והתנה הקנוני הצמוד אליה. והטרנספורמציה, טרנספורמציה קנונית, היא מעבירה אותך מזוג קנוני אחד לזוג קנוני אחר. כלומר, אם הם עדיין קנונים. כן. אם באמת פונקציה עבדה פורשת בזמן, לא אומר שהגודל לא נשמר? מה? לא. זה אמר שפשוט נגזר שמה שבה נגזר חלקית, ואז כי יש שם כאילו פרוטטיב. אני לא הבנתי למה זה מתייחס. כלומר, יש משהו חשוב בפיזיקה, לא קיים חוק שימור האותיות. האותיות לא נשמרות. ומה שכתבנו קודם F, וכאן F זה לא בהכרח אותו F. אז עכשיו, דיברנו קודם על זה שאם אוקיי, בוא נדייק. אם סוגרי פואסון עם ההמילטוניאן שווים 0, ונתייק גם, ההמילטוניאן איננו תלוי בזמן, כלומר, אם ההמילטוניאן איננו תלוי מפורשות בזמן, אז הגודל הזה הוא שמורה של התנועה. אוקיי? עכשיו, אם ברגע שיש לו משהו תלות מפורשת בזמן, הדבר הזה לא יצא 0. כלומר, כן. טוב. אז זאת אומרת שבסך הכל יש, אז עכשיו יש פשוט מתכון. יש מתכון, לא צריך לחשוב. כלומר, מתכון לעשות טרנספורמציה קנונית זה אחד בחר פונקציה יוצרת. איזה שאתה רוצה. תחת התנאי שיש לה נגזרת שנייה מעורבת לא אפס. שתיים. קבל ביטויים, כעיקרון, בסוגריים הם לא מפורשים. עבור P שווה ל-DF1 ל-DQ ו-P גדול שווה למינוס DF1 ל-DQ גדול. שלוש. הפוך את הביטויים כדי לקבל את P גדול כפונקציה של Q ו-P קטן, ו-Q גדול כפונקציה של Q ו-P קטן. כלומר, זה צריך לעשות משהו כדי שזה יקרה. לפעמים לא מובטח שאפשר לעשות את זה אנליטית, אבל יש לקוות. מכניקה אנליטית, אבל לא תמיד אנחנו. ו... להציב או כלומר אנחנו צריכים לקבל את אלו וכמובן גם את ההפוכים. אפשר לרשום את P קטן כפונקציה של Q גדול ו-P גדול ו-Q קטן כפונקציה של Q גדול גדול. אם אנחנו יודעים לרשום את אלה, אנחנו אמורים להיות מסוגלים לרשום גם את אלו. ועכשיו, הצב
זה שלב 4. הצב את Q בתוך H כדי לקבל את H tag פויה. שיהיה פה שקט. טוב. ומכאן אפשר פשוט להמשיך. אז אני רוצה להראות לכם דוגמה. פתרון של אוסילטור הרמוני בעזרת טרנספורמציה קנונית. אני טוען שאפשר עכשיו טוב. אז עכשיו אוקיי, אז מה שאני הולך לעשות זה לנחש פונקציה יוצרת. עכשיו בואו נודה על האמת, אף אחד לא פותר את האוסילטור ההרמוני ככה, ואת הפונקציה היוצרת שאני הולך לכתוב עכשיו, אף אחד לא היה מנחש מראש. כלומר, זה משהו שאפשר לדעת בדיעבד. אבל הנה, פונקציה יוצרת של Q קטן ו-Q גדול, ששווה לחצי אומגה, חלק פחות חשוב, Q בריבוע, קוטנגנס של 2 פאי קיו גדול. עכשיו, זאת פונקציה חוקית. זאת פונקציה יוצרת חוקית. יש לה נגזרת שנייה, מעורבת, לא אפס. עכשיו, והיא יוצרת איזושהי טרנספורמציה מהקיו הישן לאיזשהו קיו חדש, ומהפי הישן לאיזשהו פי חדש, כפי שתכף תראו, ה-Q החדש יצא פשוט הזמן, וה-P החדש יצא האנרגיה הכוללת. כלומר, אז, אופס, לא זה מה שרציתי. אז בואו נבדוק, נתחיל. בואו נראה, אוקיי, אם זאת הפונקציה יוצרת, אז מהו P? P זה פשוט, הוא df1 ל-dq. אז זאת אומרת, אז הוא שווה לאומגה q קוטנגנס 2 פאי q גדול. ו-P גדול, צריך לגזור קוטנגנס. מה הנגזרת של קוטנגנס? 1 חלקי סינוס בריבוע. מה? אבל יש מינוס פה. אז הלך המינוס. מה זה? כן, בסוף יוצא ככה. פאי אומגה Q בריבוע חלקי סינוס בריבוע 2 פאי. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה, זה הזוג, אני רוצה לפרש אותו, אז אני הולך לכתוב את ה... אוקיי, אני עכשיו לוקח מכאן ואכתוב את הקשר בין Q ל-P, כלומר אני יכול לכתוב עכשיו ש-Q גדול שווה למה?
אני הולך להכפיל בסינוס בריבוע, לחלק בפאי חלק פאי אומגה, ולהוציא שורש. ואז אני אקבל שורש פי גדול חלקי פאי אומגה, כפול סינוס שני פאי קיו. זה קיו קטן. ועכשיו אני הולך, זה מכאן, כלומר מכאן נולד זה. עכשיו אני הולך לקחת את זה, להציב אותו פה, ולקבל שפי קטן שווה אם כך לאומגה כפול זה. אז אתם מוזמנים להסתכל, השורש פי, אז אנחנו נשאר פה ככה, עם שורש אומגה פי גדול חלקי פאי, בגלל האומגה הזה, כפול, פה יש סינוס וכאן יש קוטנגנס, אז הסינוס במכנה יצטמצם ונשאר עם קוסינוס שני פאי קיו. זה כבר נראה פישינגלי רלוונטי. טוב. ועכשיו אני רוצה למצוא את ה... וההמילטוניאן החדש הוא H tag של P גדול ו-Q גדול, הוא שווה למה? תציבו את אלו, תציב את אלו בהמילטוניאן המקורי. זה ההמילטוניאן המקורי של P ו-Q. עכשיו, אז בואו נזכר, ההמילטוניאן המקורי הוא P בריבוע חלקי 2M פלוס חצי M אומגה בריבוע Q בריבוע. מה זה? עכשיו, מה זה? לא, זה תמיד, זה מה שראינו גם קודם. כלומר, המילטוניאן נשאר, המילטוניאן הוא אותו המילטוניאן. עכשיו, מה אני הולך לעשות? טוב, קודם כל, אנחנו הולכים לעשות לעצמנו חיים יותר נוחים, ובואו, המסה שווה אחד, בסדר? כדי שלא נגרור M כל הדרך, אז המסה שווה אחד. עבור M שווה אחד. עכשיו, כל מה שאני הולך לעשות זה אני הולך להציב את אלו פה. אז זאת אומרת, אם כך, זה מה שאמרנו. מה שאמרנו זה, תציב את P הישן ו-Q הישן במונחי ה-P וה-Q החדשים, בתוך ההמילטוניאן תקבל את ההמילטוניאן החדש. וזה, אוקיי, אז יש לנו פה את P חלקי שני פאי אומגה. סינוס בריבוע. שני פאי קיו, ועוד, רגע, לא, טעיתי, אומגה למעלה, זה פי גדול, כן. אני מציב את זה שם, ועוד, אומגה בריבוע כפול זה, אז אנחנו נקבל אותו דבר. אומגה פי גדול חלקי שני פאי, קוסינוס בריבוע, שני פאי קיו. טוב, סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע זה אחד, אז אנחנו נשארים עם אומגה פי גדול חלקי שני פאי. ההמילטוניאן החדש, בהמילטוניאן החדש, הוא תלוי רק בפי גדול. הוא לא תלוי בכלל בקיו גדול. אז קיו גדול הוא קורדינטה מיותרת. מה זה? לא, המילטוניאן לא השתנה פשוט מפני שזה תמיד לא משתנה, לא משנה מה. אבל הערך שלו בגלל שהוא קבוע. מה ש... כי הביטוי השתנה, אבל הערך שלו לא השתנה.
נכון, כלומר, זה הביטוי הישן, זה תחליף את הביטויים, אתה תקבל את הביטוי החדש, אבל זה אותו ביטוי. אתה יכול לכתוב את השורה השנייה בגלל שזה. אם מאיזושהי סיבה אני הייתי מתחיל מראש עם הקורדינטות האלו, אז הייתי מתחיל מהמילטוניאן הזה, והייתי מראה לך שעל ידי טרנספורמציה קנונית ל-P ו-Q הרגילים, היינו מגיעים למילטוניאן הזה. אבל, כן. נכון. עקרונית כן. תראו, אני רוצה להבהיר. לפונקציות יוצרות יש חשיבות בעיקר תיאורטית. הטריק הזה של אני אעשה איזה פונקציה יוצרת, שאיכשהו תפתור לי את כל הבעיות, אין חוק שימור האותיות, אבל יש חוק שימור הקושי. זה לא שאיפה שהוא, אז כן, כאילו, העברתי את הבעיה להיות בעיה נורא קלה, אבל העברתי אותה כי ידעתי איך אני צריך, איזה טרנספורמציה אני צריך לעשות. אז איך לנחש, כלומר, העניין הזה של לנחש את הפונקציה היוצרת, זה משהו שבדרך כלל אין לנו שיטות פשוטות לעשות. אז אוקיי. כן? השאלה היא מה מייצג פי? זאת אומרת, עכשיו, מה מייצג הגודל פי? אז זה, כמו, תכף, בואו תראו אז עכשיו, אז בואו עכשיו נראה, אם כך, אז מי הם הקורדינטות החדשות? כלומר, מה הם? במונחים שאתם כבר מכירים. אז זאת אומרת ש, אז עכשיו בואו נראה, זה המילטוניאן החדש. עכשיו בואו נכתוב משוואות המילטון. משוואות ההמילטון החדשות הן Q דוט שווה ל-DH, ל-DQ. אבל ההמילטוניאן לא תלוי ב-Q. אז Q דוט הוא 0. מה? DH, סליחה. צודקים. Q דוט שווה DH ל-DP. ו-DH ל-DP הוא... סליחה, אומגה חלקי 2 פאי, נקודה חשובה. אז אם כך, אנחנו יודעים מי הוא Q. את זה אפשר לפתור מיד. Q שווה לאומגה T חלקי 2 פאי. הקורדינטה Q היא בעצם הזמן, או הפאזה של הסינוס. הקורדינטה, כלומר, הזמן יכול להיות משתנה קנוני. ו... מה זה? כן. המילטוניאן הוא האנרגיה, והאנרגיה הזאת היא קבועה, והיא לא תלויה בזמן. ו... מה זה? תסתכל, כלומר, אני כתבתי משוואת המילטון עבור Q דוט. אם זה המילטוניאן שיש לי, אומגה P. בסדר, גזור אותו לפי פי, תקבל פשוט אומגה חלקי 2 פאי, ופשוט תפתור אותה. פתרון המשוואה אומר שהקורדינטה Q זה מה שהיא, כפונקציה של הזמן. כלומר, היא פשוט הזמן, היא לינארית בזמן. קבוע. הקבוע הוא התדר העצמי שלה, כאילו זה אומגה חלקי 2 פאי, זה התדר. מה שכתוב פה זה התדר של האוסילטור. אני מצליח לבלבל אותך. נו בסדר, ואם יש שם אלפא כפול T? אבל זה יחס פרופורציה. איך אתה במחזור בעצם? זה רק, כלומר זה, לא יודע, כלומר, השאלה פה, זה רק באיזה קצב מתקתק השעון. ממש כתוב כאן, מה זאת אומרת להגיד שאם אני אומר לך ש-Q שווה ל-T או Q שווה ל-2T? זה באותה מידה, כלומר זה רק אומר, כשאני אומר ש-Q שווה 2T, זה אומר שהשעון שם מתקתק בחצי קצב מאשר השעון פה. זה ופי גדול, פי גדול, טוב, פי דוט הוא כמובן 0, ופי
שווה, הרי הוא פשוט שווה ל-H, כלומר הוא שווה ל-2 פאי חלקי אומגה כפול H. ו-H במקרה הזה הוא האנרגיה. כלומר, במקרה הזה, הדינמיקה בקורדינטות האלו, הדינמיקה המילטוניאנית היא טריוויאלית. המשוואות התנועה נפתרות באופן מיידי, אין להם בכלל מה לפתור. מה? כן. למה הקבוע שווה לשתי פעמים? פשוט מפני שתסתכל מה כתוב פה, כאילו, המילטוניאן שווה לזה. פשוט, אין פה מה אפילו, כלומר, המילטוניאן הוא גודל קבוע, זה האנרגיה הכוללת, ו... אז ה... אז יש לנו ש-Q הוא הזמן, ו-P הוא האנרגיה. אז זאת אומרת ש... זה אומר שטרנספורמציה קנונית יכולה לקחת אותנו מהצגה אחת של הדינמיקה להצגה אחרת. יכולים להיות לה, היא תהיה מאוד לא טריוויאלית, מוזרה, אבל יכולים להיות לה יתרונות גדולים. למשל, במקרה הזה, הטרנספורמציה הקנונית הזאת העבירה אותנו להמילטוניאן שהוא טריוויאלי והפתרונות שלו הם טריוויאליים. והאפשרות לדבר על... אוקיי. טוב, אז עכשיו אני רוצה לייצר מה השעה? עכשיו, מה לגבי עוד פונקציות, פונקציות יוצרות? תראו, יש לי פונקציה, עכשיו אפשר להתחיל לעשות טרנספורמי לז'נדר. על ידי טרנספורם לז'נדר של הפונקציה F1. כלומר, למשל, F2 של Q, בוא נראה, ו-P, שווה ל-F1 טוב, אני מבצע פה טרנספורם לז'נדר ואז זה שווה ל-F1 פלוס P גדול Q ומה מתקיים בה? מה שמתקיים בה זה ש-P קטן שווה DF2 ל-DQ קטן
ו-P, לא P גדול, עכשיו, ו-Q גדול שווה DF2 ל-D עכשיו, תכלס, זה לא משהו שצריך לזכור. אתם שוב יכולים לבחור איזה F2 שאתם רוצים. כי כל F1 היה אפשר לשים פה, אפשר היה לשים פה איזה F1 שאתם רוצים. אז זה נכון גם לגבי כל F2 שיש לה נגזרת שנייה לא 0, אבל F2 היא פונקציה של Q קטן ו-P גדול. זה תמיד יהיה פונקציה של משתנה אחד קטן ומשתנה אחד גדול. ובאותו אופן אני יכול לדבר על F3 של בואו נשמור על סימונים אז P קטן ו-Q גדול שזה טרנספורם לז'נדר של F1 ביחס ל-Q קטן F1 מינוס DQ, שזה פה DF1 ל-DQ. ואז מקבלים אז יש לנו כן. ואז מקבלים ש-Q קטן שווה למינוס df3 ל-dp קטן ו-p גדול שווה למינוס df3 ל-dq גדול כן מה זה? לא לא כן, אבל בואו נבהיר את הנקודה הזאת. תראו, זאת הפונקציה היוצרת של הטרנספורמציה. היא לא מתייחסת לדינמיקה. היא רק מייצרת דרך לעבור מקורדינטות מוכללות. זו קורדינטות מוכללות אחד וזו קורדינטות מוכללות אחר. כלומר, זה לא כשמדברים על משהו אם יש בודות, מדברים על דינמיקה ביחס לזמן. שם איכשהו יפיע המילטוניאן, שם יהיה משוואות המילטון, שם יקרה משהו. פה בינתיים אנחנו מדברים רק על כלי מתמטי לייצר טרנספורמציות קנוניות. עכשיו, ומה שאני מנסה להגיד לכם זה שאני הראיתי לכם בהתחלה כלי אחד. הפונקציה הזאת שהיא פונקציה של ה-Q הישן וה-Q החדש. וכל פונקציה כזאת מייצרת טרנספורמציה קנונית. כל פונקציה שתבחרו פה, כל עוד יש לה נגזרת שנייה 0, לא 0. עכשיו אבל, אם אני לא רוצה לעבוד בקורדינטות האלו, אלא יותר נוח לי לעבוד באיזשהו זוג אחר של קורדינטות, אז תמיד אפשר לעשות טרנספורם לז'נדר. אבל אנחנו נשארים עם אותו דבר, כלומר עכשיו אני מדבר על F2, אם אני מבצע טרנספורם לז'נדר ביחס ל-Q גדול, אז אני אקבל משהו שהוא פונקציה של Q ישן ו-P חדש. כל פונקציה שהיא יכולה לשמש פונקציה יוצרת. תכף תהיה דוגמה. כנל... זה תמיד יהיה משהו של הישנים והחדשים, כנ"ל הפונקציה F3 של ה-P עם הישנים ושל ה-Q עם החדשים, זה טרנספורם. וגם יש לנו F4 של P, P ישן ו-P גדול, שזה F1 מינוס QP, פלוס Q גדול, P גדול. וזה מקיים את Q קטן שווה מינוס
פי גדול. פי הוא גדול. טוב. אז יש... מה שהראיתי לכם בתור מנגנון שיוצר טרנספורמציה קנונית הוא אחד מתוך ארבעה, כולם קונספטואלית זהים. זה קצת מעצבן שסימני המינוס לא זהים בכולם, פחות היה אפשר לעשות את אותה טעות בכולם, אבל במובן הזה הכי נוחה היא F2, כי ב-F2 אין מינוסים. אבל כולם בנויות אותו דבר. כן. מה זה? דו F1 לדו Q גדול, נכון, אבל אני לא גוזר פה לפי Q גדול. אני גוזר את F2 לפי P. אני מזכיר, בטרנספורם לז'נדר כותבים את זה ואז משתמשים בקשר כדי להעלים את Q לחלוטין. והטרנספורם לז'נדר הוא תכתוב את הפונקציה החדשה, עכשיו תשתמש בנגזרת כדי להעלים את ה-Q המקורי מכל מקום. כלומר, F2 הוא כבר לא פונקציה של Q גדול, הוא פונקציה של P. השתמשתי בקשר הנגזרת כדי לקחת את F1, להציב פנימה איכשהו את הנגזרת שסימנו אותה ב-P, לעבוד, עשינו את זה כבר בעבר, וקיבלנו משהו שהוא כבר רק פונקציה של Q ו-P גדול. והפונקציה הזאת מקיימת, גם ממנה אפשר לייצר קורדינטות קנוניות חדשות. מה? רגע, הבעיה פה? רגע, Q גדול. Q גדול היה מינוס דו F1 לדו Q. תראה, אני לא מבין את השאלה. רגע, השאלה למה פה יש פלוס ולא מינוס? תראו, בטרנספורם לז'נדר אתה תמיד יכול להחליט איזה נגזרת אתה בוחר. עכשיו, העניין הוא ש... כי עיקרון צריך להיות פה, אוקיי, כן. היה צריך להיות פה כתוב מינוס. נכון? עכשיו, זה מה שצריך להיות כתוב כאן, אבל דו F1 לדו Q זה מינוס P. חלק הזה בסדר? אז עכשיו כולם מרוצים. יופי. כשאני חולה, אני זוועתי במינוסים, ואתם יודעים שאני זוועתי במינוסים גם כשאני לא חולה. אוקיי. אז אני חושב, כן. אתה תראה שלפעמים יותר נוח להתחיל דווקא מ-F2. תכף, אוקיי, אני אראה לך, נגיד, עם F1 מאוד קל לייצר טרנספורמציה של היפוך. לעומת זאת, טרנספורמציה של זהות, שזאת גם כן טרנספורמציה מותרת, שבהם Q שווה Q ו-P שווה P, אי אפשר לייצר מ-F1. או לפחות לא, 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 לא ניתן לראות מאוד בקלות איך אפשר לעשות את זה. אבל מ-F2 כן. כלומר, בואו רק, הנה, לפני שנצא להפסקה, רק ניתן דוגמה אחת. שנייה, תן לי לסיים לענות לתשובה לשאלה אחת לפני ששואלים את השנייה. אז אני יכול לעשות דוגמה, בואו ניקח את F2 ששווה ל-Q כפול P. אז כאן, אז אם כך Q גדול ששווה DF2 ל-DP גדול שווה ל-Q קטן, ו-P קטן ששווה ל-DF2 ל-D Q קטן שווה ל-P גדול. כלומר, הפונקציה הזאת
כלומר, F2 ששווה ל-Q כפול P גדול, מייצרת את טרנספורמציית הזהות. טוב, זה בפני עצמו לא נראה מאוד מעניין, אבל עוד מעט נראה שלפעמים, מה קורה אם יש לי רק כמעט זהות? כלומר, בואו נתחיל לדבר עכשיו על פונקציות שהן משהו שהן מייצרות כמעט זהות פלוס איזשהו שינוי קטן אחרי ההפסקה. Okay, עכשיו, למה הראיתי לכם את כל הארבע? האמת היא, מפני שאף אחת מהן לא שימושית באמת, אז למה להראות לכם רק אחת? פשוט כדי לראות את העובדה שזה, זאת תמונה כללית ושלמה, חשוב לזהות את זה. טוב, אז כרגע ראינו, לפני רגע ראינו, שהפונקציה היוצרת הזאת, פונקציה F2, Q כפול P, מייצרת את הזהות, את טרנספורמציית הזהות. אז בואו נדבר עכשיו על טרנספורמציות שהן כמעט זהות, אוקיי? כלומר, אני אדבר על איזשהו... כלומר, הנושא הוא טרנספורמציות קנוניות אינפיניטיסימליות. זה נשמע קצת מפחיד, אבל אני רוצה... זה באמת מפחיד. מה שאני רוצה להראות לכם זה ש... אוקיי, מה סיפרנו לכם? כל פונקציה של Q ו-P יכולה להיות פונקציה יוצרת. אז בואו נסתכל רגע על ההמילטוניאן, שגם הוא פונקציה של Q ו-P, מתוך הרבה מאוד אפשרויות. איזה טרנספורמציה קנונית הוא משרה? זו צריכה להיות טרנספורמציה קנונית מיוחדת. האמת היא שההמילטוניאן משרה טרנספורמציה קנונית של קידום בזמן. ה-Q וה-P החדשים הם ה-Q וה-P הישנים אחרי צעד של זמן. כלומר, אז, וזה מין כזה, אז אני רוצה, וכדי להוכיח את זה אנחנו נשתמש במשהו שהוא, אוקיי, אני רוצה להגדיר למה אני מתכוון בטרנספורמציה קנונית אינפיניטיסימלית. אני אומר ש-F2 של Q ו-P גדול שווה ל-Q ו-P פלוס איזשהו אפסילון, שהוא פרמטר קטן, כפול G של Q. זה אומר עכשיו, אם כך, כלומר אני אומר, תשמע, F2 היא זהות, כמעט זהות, פלוס משהו קטן שהוא פונקציה כללית. אני עוד לא יודע מה הוא. כאשר אפסילון הוא פרמטר קטן, זאת אומרת, אני הולך לפתח דברים רק הצד הראשון באפסילון. זאת אומרת, אם כך, ש-P ששווה ל-DF2 ל-DQ שווה למה? שווה ל-P גדול פלוס אפסילון DG ל-DQ, וגם מה עוד? Q גדול טוב בואו רק עכשיו אני רוצה קצת, עכשיו אני הולך לעשות כל מיני התחכמויות. קודם כל, בואו נסדר את המשוואה הזאת קצת יותר טוב. אז אני עכשיו אומר ככה, פי גדול שווה ל-E קטן מינוס אפסילון DG ל-DQ. אמרנו אפסילון הוא פרמטר קטן, אני עכשיו אומר אפסילון הוא הצעד בזמן. אז זה נקרא לו DT. אז פי גדול שווה לפי קטן מינוס dt, dg, dq. ומה זה? אותו
לא כי אני מחלץ את פי גדול. ו-Q גדול ול-Q קטן פלוס DT, DG ו-DP. עכשיו אבל, אני רוצה להגיד לכם, עכשיו בואו נסתכל. פלוס DS ל-DT שווה 0. זאת משוואת המילטון-יעקובי. זאת המשוואה ש-S מקיימת, וצריך לנסות לפתור אותה. זאת פתרונה נותנת S כפונקציה של Q. טוב. הפתרון שלה נותן איזושהי פונקציה שתלויה בקיואים. עכשיו, תראו, במה S תלויה? היא תלויה בקיואים הישנים ובפיים החדשים. אבל כרגע אמרנו שאם הפרנספורמציה הזאת תצליח, אז המילטוניאן יהיה אפס, וכל הפיים החדשים יהיו קבועים. אפילו נתנו להם שם, קראנו להם אלפא K. אז הוא תלוי, היא תלויה באלה, היא תלויה באלפא, בסט. אלו ה-PK'ים שהם קבועים והם תלויים בתנאי התחלה. כלומר, אני מחפש את הפונקציה הזאת, היא תלויה בהם וכמובן בזמן. אני מחפש את הפונקציה הזאת, ועכשיו אנחנו, כן, זהות איפה אנחנו מתקדמים. טוב, זה היה קצת מתמטי מאוד, ואולי קצת מטריד. אז בואו נעשה דוגמה שתקל. דוגמה למשוואת המילטון-יעקובי. נגיד, גוף נופל בתלת מימד. המילטוניאן של הגוף הזה הוא מה? הוא פי איקס בריבוע פלוס פי וואי בריבוע פלוס פי זד בריבוע חלקי שני n. זה המילטוניאן פלוס m g זד. זה המילטוניאן. זאת האנרגיה הקינטית הכוללת ועוד האנרגיה הפוטנציאלית. איך נראית, עכשיו, מה זה אומר משוואת המילטון-יעקובי? קח את המילטוניאן, כמו שהוא היה כתוב, ותתקע בכל מקום שהיה כתוב, תנה, DS ל-DQ של אותו אחד. אוקיי? אז עכשיו, נחפש את S, שהיא פונקציה של X, Y ו-Z, ושל איזה שהם שלושה קבועים, Alpha X, Alpha Y, Alpha Z ו-T. אותה אני מחפש. איך? על ידי זה שאני פשוט אכניס לתוך המילטוניאן, אני ארשום את המשוואה הבאה, DS ל-DT שווה למה? בואו נשים פה מינוס כדי שזה יישאר ככה. שווה למה? עכשיו, PX, במקום PX צריך לשים
DS, נשאיר 1 חלקי 2 N בחוץ, כדי שלא יפריע לנו, DS ל-DX בריבוע, פלוס DS ל-DY בריבוע, פלוס DS ל-DZ בריבוע, פלוס MGZ. והרי לכם משוואה דיפרנציאלית חלקית עבור S. אם אפשר לפתור אותה ולמצוא את S, אז נוכל לדעת את הדינמיקה כולה. אוקיי, אז ואת הדבר הזה אפשר לכתוב קצת יותר יפה, כמו גרדיאנט של S בריבוע. מסכימים? זאת בואו נעשה את זה ככה, מינוס 1 חלקי M גרדיאנט של S בריבוע מינוס M. עכשיו השאלה אם אפשר או אי אפשר לפתור את המשוואה הזאת, ואני כרגיל הולך להגיד לכם ש תראו הדוגמה מלאכותית, אני מתעסק עם גוף נופל בנפילה חופשית, בשביל זה צריך משוואת המילטון-יעקובי. כנראה שלא כל כך פשוט לפתור את משוואת המילטון-יעקובי במקרים שאינם טריוויאליים. נכון, המשוואה הזאת לא נותנת שום דבר מבחינת כלים לפתור בעיות אמיתיות. אבל היא נורא חשובה. למה? כי היא מראה את הקשר למשוואת שרדינגר. כי משוואת המילטון-יעקובי יש לה קשר מאוד יפה ומאוד עדין למשוואת שרדינגר בקוונטים. וכפי שאמרתי לכם, הקורס הזה הוא קורס הכנה לקוונטים, מבוא לקוונטים. אוקיי, אז קודם כל, אז עכשיו, אוקיי, איך פותרים משוואה כזאת? נו, איך פותרים משוואה דיפרנציאלית חלקית? הפרדת משתנים, חפשים, זהו. אז האמת היא ש כן, אז רק שים לב, יש כאן קצת בעיה, המשוואה לא לינארית. יש פה נגזרות בריבוע. כן? וואי, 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 מה עושים? מה? אוקיי, אז תכף אנחנו ניגש לאיך אפשר לפתור את הבעיה הזאת, אבל אני רוצה, אז כלומר, אז איך פותרים? בהפרדת משתנים, יש הפרדת משתנים ש מזל, יש עדיין הפרדת משתנים שעובדת, היא לא הרגילה שלמדתם, יש איזה טריק כזה, התחכמות, הפרדת משתנים, וכאילו, עוד מעט. אבל עכשיו, רציתי רק להגיד שתחת הטרנספורמציה הזאת של S, אמרנו שיש S תלויה בקיואים, והיא גם תלויה בסט קבועים, אלפאים. מי הם האלפאים? הם משהו שנקבע על פי תנאי התחלה, והם בעצם כאילו, הקורדינטות המוכללות P1 עד PN החדשים.
עכשיו, חוץ מזה, כלומר, אז... אז... אוקיי. מה רציתי לומר? טוב, אז אנחנו יודעים טוב, תכף נגיע לשם קודם כל, אוקיי, אז אני רוצה להגיד אז אז איך ייקבעו הקבועים? כלומר, האלפות והבטות. אמרנו שיש אלפא K ששווה לפי K גדול, ובטא K ששווה ל-QK גדול, ששווה למה? שווה ל-DS, ל-DPK, שזה אלפא K. כלומר, יש, הסט הזה הוא סט של קבועים, וגם הסט הזה הוא סט של קבועים. כלומר, מה נתון? זה ייקבע על פי תנאי התחלה. אז, למשל, בזמן T שווה ל-0, אז יש לי את התנה. התנה האמיתי של הדרגה ה-K לפי 0. מה הוא? הוא DS ל-DQK ב-T שווה ל-0. עכשיו, אם אני יודע את התנה ברגע T שווה ל-0, אז אני יודע לכתוב פה משהו שהוא קושר את הקבועים. וכלומר, יש לי משוואות כאלו של תנאי התחלה. וחוץ מזה, יש לי את בטא K, שהוא DS ל-D אלפא K, גם כן, בכל זמן שאני רוצה, אז בוודאי ב-T שווה ל-0. כלומר, יש פה, אני יכול בזמן T שווה ל-0 לכתוב N משוואות, שקושרות את התנאים ואת המיקומים, את הקיואים בזמן T שווה ל-0 כדי לחלץ את כל, את כל המקדמים. טוב, לפני... אנחנו ניגש לפתור את זה מחר. גם מפני שנגמר לי הכל. אבל אני כן רוצה, לפני שאנחנו מסיימים, להראות לכם מהי S. כלומר, S בינתיים הייתה איזה פונקציה יוצרת של טרנספורמציה קנונית שמעבירה את ההמילטוניאן לאפס. זה נהיה יותר ויותר דיבורים של תיאורטיקנים. זה הנקודה שבה בדרך כלל, כשאני שומע תיאורטיקן מספר לי דברים כאלה, זה בערך הנקודה שבה עברו כבר 20 דקות מאז שהתנתקתי. אבל יש כאן משהו מאוד יפה. תראו, S היא פונקציה של מה? של הקיואים. ושל... ושל הזמן. עכשיו אני רוצה לשאול, מה זה? מה זה הנגזרת השלמה של S לפי הזמן? מה שאני רוצה להראות לכם זה שהפונקציה הזאת שיוצרת את הטרנספורמציה הזאת שמביאה את ההמילטוניאן להיות 0 היא גודל שאתם מכירים מאז תחילת הקורס. הפעולה. הפעולה, האינטגרל LDT, הפונקציה הזאת כפונקציה של Q ושל P ושל T,
היא הפונקציה היוצרת, היא הפתרון של משוואת המילטון-יעקובי. עכשיו, בואו נחזור אחורה. לא פלא, אם היינו יודעים את הפעולה, לכתוב את הפעולה באופן מפורש, בוודאי שהיינו יודעים מה המסלול של החלקיק. כלומר, אז, ואני רוצה להוכיח לכם את הדבר הזה, אז אני רוצה להוכיח, אני טוען, S היא הפעולה. כלומר, ds ל-dt צריך להיות על הגרנג'יאן. הפעולה, כלומר, אם S שווה לאינטגרל של L dt, כלומר, כדי שזה יקרה, אני צריך להראות לכם את זה, שהנגזרת השלמה של S לפי הזמן, היא על הגרנג'יאן. אז, אבל בואו נעשה את זה, זה די קל. תראו, אז מה זה ds ל-dt? אוקיי, S היא הרי פונקציה כזאת. אז צריך להתחיל עם נגזרות חלקיות. אוקיי? אז שווה לסכום על k של מה? של ds ל-dqk כפול qk דוט. ועוד. ds ל-dpk כפול pk דוט. ועוד, זהו, ds ל-dt. עכשיו, אוקיי, טוב. אז עכשיו תראו, ds ל-dqk, על פי הגדרה זה, אלו התנאים, pk, נכון? כלומר, זאת פונקציה יוצרת, זה כבר הלכנו לו לאיבוד, הנה. pk הוא ds לפי dqk. אז מה שכתוב פה זה pk. מה שכתוב כאן הוא מאוד נחמד, אבל הוא אפס. למה? כי אמרנו שאלו התנאים החדשים, זה התנא החדש. ו-s מעבירה אותנו למצב שכל התנאים החדשים הם קבועים. הם אותם alpha k. אז הדוט שלהם, הנגזרת שלהם לפי הזמן היא אפס. מה שכתוב פה זה alpha k pk גדול, שווה ל-alpha k הוא קבוע. וכאן זה הנגזרת של s לפי הזמן. מה זה? לפי המשוואה. זה המילטוניאן. זה מינוס h. זה על פי משוואת המילטון יעקובי. אז, עם מה נשארנו? איפה אני? זה פה היינו. לא, אני מוחק את זה. אז נשארנו עם זה ש-ds ל-dt שווה למה? שווה לסכום על k, pk, qk דוט, מינוס h. מה זה? לא גנג'ן. כלומר, הפונקציה הזאת, s, היא האינטגרל על l dt. אז כעיקרון כעיקרון אפשר להמשיך עוד רבע שעה, אבל אז, אוקיי, אז קודם כל ראיתם את למה זה עניין אותי. מה עוד לא הראיתי לכם?
מה שלא הראיתי לכם זה לפחות פעם אחת שבה פותרים את משוואת המילטון יעקובי. Don't hold your breath. זה הולך להיות מקרה טריוויאלי עד מגוחך. כלומר, אנחנו נפתור את המשוואה הזאת שידעתם לפתור אותה גם קודם. בשביל זה לא מתאמצים ככה בשביל גרד באוזן, כי זה היה ממש לא ככה, זה היה סיבוב, חתיכת סיבוב עד שהגענו לאוזן. כלומר, אז דווקא החלק הזה הוא בסדר, זה בעיקר כדי שנכיר את המשוואה ונבין מה, איך קצת אוכלים אותה. החלק היותר חשוב של השיעור הבא יהיה להראות לכם את הקשר בין משוואת המילטון יעקובי למשוואת שרדינגר שכבר קצת פגשתם. וכן, בכלל להראות ש-S הזאת שבאופן קלאסי היא הפעולה, באופן קוונטי היא, אתם יודעים שמצבים קוונטיים הם מאופיינים על ידי פונקציות גל מרוכבות. ולמספרים מרוכבים הדבר הכי חשוב כמעט זה הפאזה. וכשאנחנו מדברים על מספר מרוכב, החלק המעניין, החלק המיוחד, החלק שעושה התאבכות, החלק שעושה כל מיני תופעות שהן לא נורמליות, זה הפאזה. והפאזה של פונקציית הגל בקוונטים היא S. אוקיי. אז את זה מחר ב-10, מי שיגיע יהנה מהחלק הזה. כן. ונתראה מחר ב-10 אם אני אקום.